קודם כל, אני לא יודע אם כולם יודעים לסדר קורות חיים כמו שג'ובאט מסדרים, אני אומר בכנות, ואני בתור אדם שאפילו מראיין עברתי כבר אלפי קורות חיים, ועדיין חידשו לי פה ברמת הקורות חיים, מה כדאי, מה להדגיש, ובג'ובאט מתמקדים הרבה פעמים על שאיפות, זאת אומרת, איפה אתה רוצה להיות, ואיפה השאיפות שלך, ובוא נחפש את המשרה בהתאם לשאיפה, וזה מאוד מאוד חשוב, זה דבר שלפעמים אנשים שוכחים, בדרך כלל הולכים מה אני עשיתי עד היום, או נכנסים לאיזושהי משבצת. אני זוכר פשוט כאילו שיחה כזאת, קורות חיים, עוד עיבוד של קורות חיים, בדיקה, דגימה, חוזרים חזרה לשולחן השרטוטים, רגע בוא נעשה חושבים מחדש, כאילו תהליך, לא משהו אקראי כזה של בוא נעשה את הקורות חיים, יאללה בוא נשלח, לא יודע מה, זה ממש תהליך עם מחשבה מאחורי זה, רואים שיש כאילו צוות שמתייעץ אחרי זה, אני זוכר שזאתי שליוותה אותי אחרי זה, ראו שאחרי זה היא ישבה וחשבה עם עוד מישהו, היא לא, זאת אומרת, היה פה התייעצות הורגש שיש פה באמת תהליך שעובר התייחסות ולא איזשהו, לא יודע מה, רובוט שמקדם שעושה לך איזה שיפור קורות חיים ומתחיל לשלוח אותך לכל מיני דברים בלינקדאין או לא יודע. יש פה תהליך עם מחשבה.